כאשר מורינו ורבינו הקדוש רב לוי יצחק נתמנה להיות הרב של ברדיצ'ב, הוא ביקש מהרבנים והגבאים שיזמינו אותו אך ורק לפגישות שמתעסקים בהחלטות חדשות. כל מה שכבר הוחלט בעיירה בברדיצ'ב, היא הייתה כבר קהילה מבוססת. הוא אמר, אני לא צריך להתערב במה שכבר קיים, אבל אם יש דברים חדשים, אני אשמח להגיע. יום אחד רב לוי יצחק מוזמן להגיע לפגישה חשובה עקב החלטה שהוועד המקומי החליט. מה ההחלטה? שקבצנים כבר לא יכולים לבקש צדקה מבעלי בתים, אלא יהיה איזושהי גבאי צדקה, והוא יחליט כמה מגיע למי וכו'. אז רב לוי יצחק אמר להם, רגע, אמרתי לכם שתזמינו אותי רק בקשר להחלטות חדשות. אמרו לו, הרבי מברדיצ'ב, רב לוי יצחק, זה חידוש, זה אף פעם לא היה ככה אצלנו. אבל רב לוי יצחק ענה להם, זה כבר הוחלט מזמן, ככה נהגו בסדום ועמורה. בסדום גם כן אסרו על הקבצנים לבקש צדקה. תזמינו אותי רק כשיש לכם באמת משהו חדש להביא לעולם. ובאותו רגע הבינו אנשי המקום שהם עכשיו נמצאים במעמד של יהודי כל כך קדוש ורגיש לצורכי ציבור. פני העיר ברדיצ'ב השתנו בלילה.